שלנו, אחו ישנחשוין, מכאן למדנו, הנויסה אישו צורך לבדוק באחיה. מה בדיוק צריך לבדוק באחים שלה? הם נורמליים. נורמלי? איך בודקים אם בן אדם הוא נורמלי? הוא יודע ללמוד. אם הוא יודע ללמוד. עכשיו רציתי לשאול את הרב, מה קורה אם יש לה שתי אחים, אחד נורמלי ואחד לא נורמלי? מה לעשות? אז חצי האישה אישה טובה, חצי אישה לא. אז לא להתחתן? לא לגשת לשידך? רק חצי. בסדר. הרב יברך אותי. בורש בוטרנים.